אפשר להמשיך? אוקיי, אז אני מבין שלפחות חלק מהאנשים בעולם באים מרקע של basic science, ופחות מעולם הצנתורים, אז השקופית הזאת בעצם נותנת איזושהי היסטוריה קצרה של האבולוציה של ה-BCI, אז התחלנו בעצם עם בלון PTCA, הבעיה של בלון הייתה acute vessel closure, sub-acute thrombosis, ולכן התפתח הברמטל סטנט שתפקידו היה להעניק תמיכה מכנית לעורק, ובאמת זה מנע את הסיבוכים הראשונים של הבלון PTCA, אבל הבעיה של הברמטל סטנט הייתה אינסטנט רסטינוליס בשיעורים די גדולים, 20-30% בשנה הראשונה, מה שהוביל להתפתחות הדרגילוטין סטנט. דרגילוטין סטנט זה בעצם סטנט שהוא מצופה בפולימר, הפולימר תפקידו להצמיד לסטנט את התרופה ולאפשר איזשהו שחרור מבוקר שלה. ובאמת הדור הראשון של דרגילוטין סטנט היה מאוד יעיל במניעת רסטנוזיס, אבל היו לו בעיות של בטיחות עם לייט סטנט טרומבוזיס וברי לייט סטנט טרומבוזיס, מה שהוביל לפיתוח הדור השני של הדרגילוטין סטנט, שבאמת אנחנו רואים שהם מכשירים מאוד בטוחים, מאוד יעילים, אבל עדיין יש בעיה של נאו-אתרוסקלרוזיס. נאו-אתרוסקלרוזיס זה תהליך בעצם של יצירת נאו-אינטימה דלקתית וחולה בתוך הסטנט, וכאן אנחנו רואים תמונה פתולוגית של נאו-אתרוסקלרוזיס. אפשר לראות למעלה את הסטרטים של הסטנט, זה סטנט קסיינס, סטנט דרגילוטין דור שני, בתוכו אנחנו רואים יצירה של נאו-אתרוסקלרוזיס, ובשקופית האמצעית אפשר לראות את התמונה המיקרוסקופית של הנאו-אתרוסקלרוזיס, ומה שאנחנו בעצם רואים זה מקרופגים שהם פאטי ליידן. למטה גם תמונה דומה, סטנט ובתוכו נאו-אתרוסקלרוזיס, שאפשר לראות בתוך הריבוע השחור פיברו-פאטי פלאק, ובאמצע אפשר לראות את סיבי הפיברין וגם פאטי ליידן מקרופג'ס. אז בעצם התהליך הזה של נאו-אתרוסקלרוזיס מפתולוגיה, אנחנו רואים שהוא מתרחש בעד 30% מהדרגילוטין סטנט מהדור השני, והוא עלול בסופו של דבר להוביל לרסטנוזיס וגם לסטנט טרומבוזיס. מה שבעצם המחשבה היא שבעצם זה איזשהו תהליך דלקתי תגובתי או לפולימר או לתרופות עצמם שהן מקבוצת הלימוס. וזה בעצם הרציונל שמאחורי פיתוח של סטנטים פולימר מתקלה, מתוך המחשבה שאחרי שהתרופה עושה את תפקידה, אם הפולימר יתקלה והסטנט יחזור למצב של ברמטל סטנט, יפחת התהליך הדלקתי ובהתאם יפחתו שיעורי הנאו-אתרוסקלרוזיס. כאן אנחנו רואים את השחקנים העיקריים בתחום הזה. משמאל אתם יכולים לראות את הסטנטים הפולימר הקבוע, קסיינס ורזולוט. מימין אפשר לראות סטנטים עם פולימר מתקלה. הסטנטים העיקריים שאנחנו משתמשים בהם הם ביומטריקס ונובורי, יותר ישנים, וסינרג'י ואוסירו, שהם סטנטים יותר חדשים. אתם יכולים לראות באמצע גם איזשהו תרשים של הסטרטים. אז אפשר לראות שהביומטריקס ונובורו היום עם סטרט עבה, והאוסירו והסינרג'י הם כבר עם סטרט יותר דק, מה שגם לפי מחקרים יש לו תפקיד בתפקוד של הסטנט. מבחינת outcomes, אז לאחרונה התפרסמה ב-JAC-CV intervention מטה-אנליזה של כל המחקרים שהם randomized control trials שמשווים בין סטנטים פולימר מתקלה לבין סטנטים פולימר קבוע מהדור השני. ומה שאפשר לראות, המטה-אנליזה הזאת כללה בערך 10,000 חולים בכל זרוע, ואפשר לראות שמבחינת ה-outcomes, אז כאן ב-target vessel revascularization לא היה הבדל בין פולימר קבוע לפולימר מתקלה. אותו דבר בקרדיאק דף, תראו, זה הפורס פלוט, ולמטה אנחנו רואים את התוצאה הסופית. כנה לגבי MI וגם לגבי סטנט טרומבוזיס, לא היה הבדל בעצם בין הזרועות. אבל לגבי המטה-אנליזה הזאת, אז אנחנו יכולים להגיד שהפולו-אפ הממוצע היה רק יותר משנתיים, ורק 6 מהמחקרים עשו פולו-אפ של יותר משנה, וזה כמובן יכול להוות בעיה, כי הנאו-אתרוסקלרוזיס הוא תהליך ממושך, ויכול להיות שהוא מביא לתוצאות השליליות שלו בתקופה שהיא יותר ארוכה. ובעצם זה היה הרציונל מאחורי העבודה שלנו. אנחנו רצינו לעשות הערכה real life של סטנטים מצופים בפולימר מתקלה מול כאלו שמצופים בפולימר קבוע. אספנו את כל הדאטה של ה-PCI במרכז רפואי רבין, היו לנו סך הכל
18,641 צנתורים. מתוכם לקחנו רק את ההתערבות הראשונה עבור כל חולה, הוצאנו סטנטים שהם ברמטה סטנטס, דור ראשון של דרג לוטינג סטנט, וסטנטים מתקלים, יש גם סטנטים מתקלים, זה הביודיגריידבל וסקולר סקאפולד, הוצאנו את כולם, ובסופו של דבר נשארנו עם 1,437 סטנטים עם פולימר מתקלה, ו-3,922 עם פולימר קבוע, שבדקנו את האנד פוינט של תמותה, טארגט וסל רווסקולריזיישן, אקיוט קורונרי סינדרום או MI, הקומפוזיט של כולם, ובסוף גם סטנט טרומבוזיס. כאן אנחנו רואים את מאפייני הבסיס של שתי הקבוצות, אז אפשר לראות שהסטנטים, שהפרוצדורות עם סטנטים פולימר מתקלה התאפיינו בחולים שהם היו קצת יותר קשים, קצת יותר מבוגרים, EGFR קצת יותר נמוך, שיעור יותר גבוה של טיפול באנטיקואגולנטים, שיעור יותר גבוה של פרזנטציה בסטמי. לעומת זאת, כשמסתכלים על הסטנטים הפולימר הקבוע, אז אפשר לראות שהייתה פחות רדיאל אפרוץ' ויותר שימוש ב-2B3A inhibitors. זה כמובן כביטוי לכך שהתקופה קצת יותר מוקדמת של הסטנטים הפולימר הקבוע לעומת הסטנטים הפולימר המתקלה, ולכן הפרקטיס הוא פחות קונטמפוררי. וההתערבויות היו קצת יותר מורכבות בפולימר הקבוע, כלומר יותר פרוקסימל LAD, יותר unprotected left main, יותר CTO, יותר ביפורקציות ויותר multi-vessel interventions. ונעבור לתוצאות, אז כאן תמותה, עקומת קפלן מייר, אפשר לראות שהעקומות ממש מתלכדות, כלומר לא היה הבדל בין הדורבל פולימר לפולימר המתקלה, גם לאחר multi-variable adjustment. לעומת זאת, כשבדקנו re-hospitalization ל-ACS או ל-MI, אפשר לראות שכאן יש הבדל מובהק בין הזרועות לטובת הפולימר המתקלה. כאשר מבחינת שיעור האירועים היו בערך 3% של אשפוזים בחמש שנים בזרוע של הפולימר הקבוע ו-6% בזרוע של הפולימר המתקלה. זה היה מובהק גם ב-univariate analysis וגם לאחר תקנון למספר משתנים. כשמסתכלים על target revascularization או coverage כ-end point, אז כאן אפשר לראות שלא היה הבדל מובהק בין הזרועות, אם כי כן נראה שהעקומות הן קצת נפרדות, אבל זה לא הגיע למובהקות סטטיסטית, גם לאחר שעשינו תיקון ל-multi-variables. כשהסתכלנו על הקומפוזיט של כל ה-end points, גם כאן לא היה הבדל מובהק בין שתי הקבוצות, ובסופו של דבר, כשהסתכלנו על stent thrombosis, אפשר לראות שגם כאן ה-p-value לא הגיע למובהקות, כלומר אין הבדל מובהק בין הקבוצות, אבל צריך לסייג ולהגיד שהיו מעט מאוד אירועים, אתם גם רואים את זה לפי עקומות קפלן-מייר, היו לנו בסך הכל 12 אירועים של definite stent thrombosis בחמש שנים, ולכן קשה להקיש משהו מהעקומה הזאת. בשלב שני עשינו propensity score matching analysis, היו לנו 1,393 זוגות של appropriately matched durable polymer ו-biodegradable stents. ועוד פעם, אתם יכולים לראות שהתוצאות של האנליזה הראשונית הן די חוזרות על עצמה, משמאל למעלה תמותה, אין הבדל, מימין למטה, target vessel revascularization וניתוח מעקפים, אין הבדל, מימין למעלה, אשפוז חוזר ל-MI או ל-ACS, וכאן יש הבדל מובהק בין הקבוצות לטובת ה-biodegradable, עם P שהוא קטן מ-0.001, ומשמאל למטה, הקומפוזיט של כל הנקודות, עוד פעם, לא היה הבדל בין שתי הקבוצות. אז אם נסכם, סטנטים מצופים בפולימר מתקלה, לעומת כאלה שמצופים בפולימר קבוע, לפי הדאטה שלנו הובילו לירידה יחסית של 43% בסיכון לאשפוז או ל-MI ארוך טווח. מבחינה אבסולוטית זה יתרגם ל-3% בחמש שנים. לא היה הבדל בין הקבוצות בהקשר של תמותה, revascularization והקומפוזיט של כל הנקודות ביחד, והיה מספר נמוך יחסית של אירועי definite stent thrombosis, מה שמוביל לשאלה באיזה מנגנון בעצם היה יתרון לסטנטים הפולימר המתקלה על אלו מהפולימר הקבוע ב-ACS, והתשובה לכך היא שיכול להיות באמת שמדובר בשיעורים יותר נמוכים של נאו-אתרוסקלרוזיס שמובילים לפחות רסטנוזיס. יכול להיות, למשל, שלתרופות או לפולימר
יש איזשהו אפקט גם על הכלים האחרים, בעצם לא רק על הטארגט וסל, אלא גם על הקורונריז האחרים, וזה מה שמוביל לחלק מהשינוי. וכמובן שיכול להיות שיש הרפלנים שלא תיקנו לגביהם ומשפיעים על התוצאה, מטבע הדברים, זה מחקר שהוא רטרוספקטיבי. זהו, תודה רבה. האמת שאני לא מכיר אנליזות שבדקו לגבי משך הטיפול, טיפול אנטי פלייטלטס בנפרד בהשוואה של ביודגריידבל לדורבל פולימר, זה יכול להיות באמת שאלה מעניינת. אתה חושב ואתה מצפה מההבנה שלך של הנושא שיכול להיות שהקופה הזאת תתקצר? בהחלט יכול להיות, כן. אני חושב שזה בעצם גם אחד מהרציונליים של, של הפיתוח הזה. צריך להגיד כאן כמובן שהיה הבדל גם ב... ברג'ימן של הטיפול התרופתי, מכיוון שהסטנטים הפולימר המתכלה היו יותר חדשים יחסית, אז הם קיבלו יותר אנטי פלייטלטס מהדור החדש, לעומת סטנטים מהפולימר הישן. אנחנו מתכוונים בהמשך גם להכניס את זה לאנליזה שלנו. כן, אני סופר שאלות. שאלות? כן. מה הסיכוי של הטיפול התרופתי לעשות את זה בשבילה? אז עשינו מאצ'ינג גם ל... משתנים שהם בייסליין, גם למשתנים שהם פרוצדורליים, לגיל, מין, סוכרת, בגלל שהיו הבדלים בין שתי הקבוצות במאפייני הבסיס, והכנסנו, בעצם היו לנו שני מודלים, היה מודל שעשינו מאצ'ינג גם למאפיינים פרוצדורליים, של CTO, Bifurcations וכולי, והיה מודל שלא עשינו, והתוצאות היו די דומות, לא יכולתי להכניס כמובן את הכל. סליחה? 15. היו בערך 1,400 חולים בכל זאת. כמו שעודה יפה, בהחלט חולים שיהיה להשלכה קלינית, למרות שנדמה לי שהמספרים הקטנים של סטנט מושג נותן לטובת הדורבל, נכון? בגרף זה נראה לטובת הדורבל, כן. אבל בעצם המסר הוא שפחות אשפוזים של קורנר היה ב... בדיוק, כן. יש פרמטר חשוב שהוא נכנס בעקיפים, בדלת האחורית, הנושא של הסטראט. מבחינת הווריאבל, או יש, למרות שיש אוסיו, או שהוא מונטה, אולי זה פרמטר, למרות שאני מבין שהסטראט, כמובן שזה היה הסבר אולי. אני חושב שזו שאלה מצוינת, כמובן ש... יש הרבה, הרי כל סטנט בסופו של דבר הוא שונה מסטנט אחר, ויש הרבה פרמטרים שמשחקים כאן, גם עובי הסטרט, גם סוג הפולימר, גם משך הביודגרדיישן שהוא שונה בין סטנט לסטנט, ובסופו של דבר כל אחד מהפרמטרים האלו משחק תפקיד. במקרה של האנליזה שלנו, רוב הביודגרדיבל היו דווקא הנובורי והביומטריקס, שהם הסטנטים היותר ישנים עם הפולימר היותר גדול. אנחנו מצפים שהאוסיר או שיש לסטרט יותר קטן הוא יתפקד יותר טוב. סך הכל, גם יש לי שקופית שמראה את זה, אבל מפאת הקוצר בזמן לא הגעתי לזה, אבל יש פחות, יש לנו פחות אורסירואים שאנחנו מצפים שהם יתפקדו יותר טוב. טוב, נשאר כוח ומעניין מאוד. תודה רבה. אנחנו לא, עד כמה שאני זוכר, אנחנו לא תיקנו לזה, אבל זו באמת שאלה טובה. הסטנטים, עד כמה שזכור לי, זה מופיע בדאטה שלנו. אפשר להיכנס למצגת? אוקיי, תודה רבה. נמשיך ל... תודה.